משחקים, זה משהו מדהים. לא, תחכו. הנכדה שלי הייתה פה, אז היא צילמה אותם בטלפון הסלולרי שלה. אמרתי לה, הם משחקים ביחד, אז היא אמרה, אני חייבת לבוא לראות, אני חייבת. תראה, החתול חכם, הוא מבין שהוא לא צריך לשלוט אותה. הוא לא מפעיל את הציפורניים שלו. אני חושב שחתולים זה חיה חכמה יותר מכלבים אפילו. הם חכמים, החתולים מאוד חכמים. כן, הם מאוד חכמים. לא, אין להגיד שיותר חכמים מכלבים, אבל... מסכנה שפיות. אתה מסכים?